איפה יהודית? איפה המנהלת? יהודית. לעשות עכשיו שאלות או בסוף? איך אתם רוצים? בסוף? תודה רבה לדוקטור הנשקה. המרצה הבאה היא דוקטור נינה פינטו אבקסיס. דוקטור נינה פינטו אבקסיס כתבה את עבודת הדוקטור שלה באוניברסיטה העברית בהדרכת פרופסור גלית חזן רוקם. היא חוקרת ומלמדת במרכז סלטי ויעקב מנטולילה, סליחה, נכון. היא חוקרת ומלמדת במרכז סלטי לחקר הלדינו באוניברסיטת בר אילן ובתוכנית ללימודי תרבות לתואר מוסמך באוניברסיטה הפתוחה. היא חוקרת את החקיתיה, את הלשון החקיתיה שזכתה לעדנה בכינוס הזה, כבר הרצאה שלישית היום על הלשון הזאת, ומחקריה התפרסמו בכתבי עת מדעיים בארץ ובחוץ לארץ, והם מתמקדים בחקר הפולקלור של יהודי מרוקו הספרדית ובהומור בקבוצות חברתיות מגוונות בישראל. ספרה הטווס המגוהץ וחצי האישה, כינויים הומור ופולקלור בשיח היומיום של יהודי טטואן דוברי החקיתיה, יצא במהדורה שנייה בהוצאות מכון בן צבי. היום היא תרצה על פונקציונליות, זיכרון ועוגן תרבותי בשיבה אל החקיתיה. בבקשה. תודה, ותודה למארגנים שמאפשרים לנו באמת שיח בין הרבה מאוד הרצאות ונושאים קרובים וממחישים עד כמה באמת אנחנו לא לבד במחקר שלנו ויש הרבה מאוד נקודות השקה. לשון החקיתיה, לשונם של יהודי צפון מרוקו, היא שפה שהודחקה והייתה שרויה בתרדמה מסוימת במשך עשרות שנים. החקיתיה מבוססת, כפי שכבר אמר פרופסור יעקב בן תולילה, מבוססת בעיקרה על השפה הספרדית, ויש בה רכיבים מן הערבית המוגרבית והעברית. שפת החקיתיה חדלה להתקיים כשפה חיה בראשית המאה ה-20 ונידונה לכליה בתקופת הפרוטקטורט הספרדי בצפון מרוקו בין השנים, כמו שכולנו כבר שמענו המון פעמים, 1912 ועד 1956. בתקופה זו אימצו יהודי מרוקו הספרדית את התרבות והשפה הקסטליאנית והעלימו במודע או שלא במודע את האלמנטים שהיו יכולים ליצור חיץ בינם לבין נותן החסות הספרדי. תהליך הקולוניאליזם כפל קבוצות אתניות שונות אימוץ קטגוריות שהיו שונות או מנוגדות לאלה של בני המקום, שהיו זרות לרוחם ולא שיקפו את צורכיהם ואת זהותם. בתהליך זה נעלמה גם שפת החקיתיה ובמקומה הולבשה זהות חדשה, זהות מערבית אירופאית ספרדית שנטרלה את הייחוד דרך המחשבה והתרבות העשירה שהייתה מקופלת באוצרותיה של לשון זו. תחילה אבקש לבחון את הפונקציות של לשון החקיתיה כפי שהן באות לידי ביטוי כיום בקרב היהודים ברחבי העולם, ואני אתרכז בעיקר במה שקורה כאן בארץ. החקיתיה משמשת גם כיום כשפת סוד וסתר בקרב היהודים החיים במשותף עם דוברי הקסטליאנית הנוצרים. כך למשל היהודים הספרדים ממוצא צפון מרוקאי בקרקס שבוונצואלה משתמשים באסטרטגיה של לימוד מושגים בסיסיים בחקיתיה את היהודים האשכנזים על מנת להבדיל את כלל היהודים מן הנוצרים ועל מנת לאפשר שיח סגור ומתוחם בפני דוברי הספרדית הנוצרים. כשפת המשפחה כוללת מילות קוד המשקפות את ההוואי המשפחתי, שפת המשפחה קשורה גם במונחי האוכל המסורתי שעדיין מתבשל ונאפה בבתים השונים. כך למשל הקוואז'אדה, הפשטידה המסורתית, אנסלדה קוצ'ה, סלט פלפלים ועגבניות, פלבס שלא יצאו כל כך טוב לאמא שלי כאן, עוגיות הפסח ללא קמח, פסקדו אנצ'רמילה, דג בתחמיץ, אדפינה, חמין ואוריסה, תבשיל החיטה, לטריאס, יטריות, קוסקוס עם חמבריה, קוסקוס בתוספת מתוקה,
פיג'ואלס ועוד. ראוי לציין כי ספרי בישול רבים מתעדים את מטבחי קהילות ישראל ובכך גם את תרבותן, אך מלבד עמודים ספורים שהוקדשו לאוכל ממרוקו הספרדית בספרה של מטילדה כהן סרנו, מורשת קולינרית חקתית מפוארת זו לא באה כלל לידי ביטוי. שפת המשפחה המטובלת בחקתיה באה לידי ביטוי גם בביטויי הנגנה וברכה מלווים את חיי היום יום של בני הדור הראשון והשני להגירה. ביטויים חקתיים שגורים כגון נושא על הפלטה דה אליין, כלומר לא ייפקד מקומו של מישהו, מירי שעליו כבר עמד דוד בן המוחי מנס, מוונו, הטוב שלי לא וונו מיו, וופור מי סאגה, כלומר אוי שכך יעבור עליי, ועוד מקובעים בשפתם של צאת. צאי המהגרים, ביניהם ילדים ונכדים אשר לא שולטים אף בספרדית. פונקציה נוספת של שפת החקתיה בדומה ללשונות היהודים האחרות היא שפת ההומור המאפשרת לעבור על האיסורים והצנזורים החברתיים ושאותם לא מקובל לומר בשפת הדיבור האחרת. כך למשל מילים המתארות את בני השכבות החלשות או את הנוטים לאמונות עממיות או אפילו סתם דוברי חקתיה, לוס דאמבשו, אלה שהם מלמטה וזה גם כינוי לשדים. מילים וביטויים שיש בהם חוסר כבוד כלפי ערבים, אונה מוריימה או כפוס, ביטויים המסמנים התקבצות של מוסלמים או את אופיים הסטריאוטיפי של מוסלמים. החקתיה משמשת גם במקרים של מחסר לקסיקלי, בעיקר במילים בפתגמים ובביטויים השייכים לחינוך ילדים. מילים רבות המשמשות כקוד חינוכי בקרב משפחות שונות, ממחישות את הנורמה המסומנת באמצעות הדיכוטומיה שבין זוהמה וניקיון. למשל נוסר שוחון, לא להיות מתונף, לא מלוכלך סוסיו כמו בספרדית, לא לעשות פוצ'יקינה, לא ללכלך ולקלקל. בסוגיות הקשורות להזהרה לשמירה על הבריאות, כך לדוגמה משפט מעין זה שכמותו שמעתי פעמים רבות בביתי, הוא משפט מקובל ומובן במשפחות רבות, תתלבשי חג'אדיטו, לבוש ועטוף היטב, אחרת תחטפי טברדיו, מחלת חום, כיוון שבחוץ מתרחשת שעתה, סערת גשם. וכך לדוגמה גם בסימון קו הנורמה, של עדינות ונימוס מול העבר האחר של וולגריות ואגואיזם המשתקף בביטוי החקתי נוסר ג'יאן. הקשרי השימוש הם בעיקר בהקשרים שבהם מוגש אוכל, אז מלמדים את הילד כיצד להגיש לעצמו בצורה מדודה תוך התחשבות באחרים. האגרסיביות, הקולניות וחוסר השליטה העצמית הם קודים מגונים המסומנים בשתי מילים שכיחות בפי רבים, הג'ניה והספלי. אלה הם אם כן בקצרה הפונקציות המרכזיות בשימוש העכשווי בחקתיה. אנסה למפות כעת את הפעילויות המסמנות את השיבה אל החקתיה ואת האסטרטגיות והפרקטיקות שנוקטים דוברי החקתיה בתהליך החייתה. מישור של פעילות ביוזמת בודדים. פעילים בני הקהילות השונות ממרוקו הספרדית מנחיכים את החקתיה בדרכים מגוונות. כזוי למשל היוזמה של ילידת טנג'יר סוליה ניג'אר, אשר ארגנה מפגש שבו נעשה שחזור של ערב הנוטש דה פניוס, האחינה הנהוגה במרוקו הספרדית, ושבמהלכו הלבישו בסמלה המסורתית המקורית דוגמנית המשמשת כחלה, כמו כלה. בערב הזה שרו שירי חקתי השונים, וכפי שהצבעתי במקום אחר, הטקס עצמו עובר טרנספורמציות, ובמרכזו גם הנחחת שפת החקתיה בצורה בולטת. פעילות נוספת היא פעילותם של קלרה ישראל וחיים כהן מטטואן ויצחק בנג'ו מטנג'יר, שיזמו ערבי חקתיה בבית גיל הזהב ברעננה. לערבים אלה הגיע בעיקר קהל שאינו נמנה על בני הקהילות החקתיות, אלא קהל דובר קסטליאנית המשוייך לקהילה המסורתית יוצאת אמריקה הלטינית, שבית גיל הזהב הוא ביתה התרבותי חברתי. בערבים אלה הוצגו מערכונים משעשעים שכתבו המארגנים עצמם, ובכך המחישו את חיותה של השפה ואת האפשרות ליצור דבר מה חדש באמצעותה. הנחחתה של החקתיה בשנים האחרונות במפגשים קולקטיביים רחבים, כמו גם במפגשים קבוצתיים קטנים, בולטת על רקע שנים ודורות של משטור חמור והבלעת החקתיה.
הנכחה זו מעידה על הקהילה המדומיינת בלשונו של בנדיקט אנדרסון, שנוצרה עם התפזרות אנשיה ברחבי העולם, על האחיזה בתרבותם העומדת בפני השכחה, ומאפיינת גם את הניסיון לתפוס רסיסי זיכרון ממרחב המתקיים בתודעה והמשמש מחוז חפץ והמקום הנכון מנקודת מבטם של המהגרים ממנו. במפגשי נשים שהתקיימו לאחרונה בבניין עזריאלי בתל אביב ובמסעדות באשדוד מובלטת החקטיה. נשים כותבות קטעים הומוריסטיים בחקטיה או ברוח החקטיה ושרות בזה אחר זה ממאגר השירים החקטיים המוכרים להן. בכך הן יוצרות אווירה של הומור ושירה מאחדת ומאזכרות את אמותיהן וסבתותיהן שהורישו להן את השפה כנכס פולקלורי שאינו נמחה. פעילות דומיננטית אחרת היא פעילותו של איש התיאטרון סולי לוי, הראוי למחקר נפרד. סולי לוי הוציא לאור ספרים שונים בחקטיה וערך תסקיטי רדיו ברדיו ספרד, המבוססים על אנקדוטות המתארות את חיי היום-יום שהיו נהוגים בטנג'יר ובטטואן, מחוזות ילדותו. האנקדוטות מוצרות בכישרון רב בלשון החקטיה, ובתוך כך הוא מתרגם את לשונו החקטית לספרדית עבור קהל המאזינים הרלוונטי. גם בסוג זה של יצירה פרפורמטיבית יש מאקט השחזור המעמיד בספק את מידת האותנטיות, שכן זו הדחיסה של השימוש הנפוץ בחקטיה לתוך יחידת זמן תסקיטית קצרה. יחידת שיח חקטית לא כללה בעבר או בעבר הקרוב ביטויים מובהקים רצופים רבים כל כך כפי שמציג סולי לוי. אך אקט השחזור המייצב את החקטיה כשפה שלמה הזקוקה לתרגום לספרדית מסמן אותה כשפה העומדת בפני עצמה והכוללת אוצר מילים שונה לחלוטין, משמעויות שונות למילים קיימות ומבטא מודגש ומסומן. החזרה לחקטיה, גם אם מדובר בחזרה מומצאת ומלאכותית שיש בה כדי לסמן את ניתוק הקשר עם המקור התרבותי, מידע על האפשרות, על האופציונליות להשתמש בה כשפה שלמה. ביטויים נוספים של חקטיה הם מופעים קצרים המתועדים בקטעי יוטיוב של הילד והנער אהרון ישראל, המספר ממשלי לפונטן המתורגמים לחקטיה בידי סבו. קטעי הסיפור המדוקלמים והמשעשעים הללו מצולמים בתקופות זמן שונות בחייו של אהרון וממחישים את היותה שפת אם או שפת סב השגורה בפיו. המישור של אתרי האינטרנט והרשתות החברתיות. האתר היהודי לתיעוד ושימור תרבות החקטיה הוא מפעל של אישה אחת, אליסיה סיסו רז. זהו אתר אינטרנט המקושר גם לדף פייסבוק, המכיל מידע, מאמרים, תמונות וקישורים לעולם התוכן של החקטיה, והאתר הוא גג לכל דוברי החקטיה בעולם. בחינה מן הפריזמה הפולקלורית של הרשתות החברתיות באינטרנט ובעיקר השימוש בפייסבוק היא סוגיה שהמחקר עדיין לא התמודד עימה בצורה שיטתית. השימוש בחקטיה בצינורות מידע וירטואליים אלה נעשה בהקשרים שונים של ניחומי אבלים, אפשר לראות כאן למשל כהשם טודו פודרוסו תטנגה אנטרילוס צדיקים רי, של בקשה מכוונת להשתמש בחקטיה בעת דיווח על מאורע משמח, אז נכתבות הבאות ברכה והגנה, ובעת של הצגת דבר מה המעורר נוסטלגיה וקשר אל העבר המשותף. אפשר לראות כאן למשל, המגיבה הראשונה כותבת, אסטוי חלקיאדה בחקטיה חככה, פורקה למה שואלת, ואז המגיבה הבאה מנטרלת את החקטיה ומתרגמת את דבריה לספרדית, עוברת לשיח ספרדי שאין בו חקטיה, כאיסיסטת כאסטס, תן קנסדה, כלומר מתרגמת את מה שהיא אמרה לספרדית, ואז אומרת לה מגיבה הבאה, נראה שבת דודתי אמפסו אעשר פסח, התחילה לעשות פסח, חזרה לחקטיה המגיבה שלאחריה. כך גם כאן למשל, קון מזל, ין דיאמנטדוס, חיאלס, קבלס, לוגוונו, כלומר כאן יש רצף של ביטויים חקטיים מקובצים, ואחר כך התגובה שבאה מיד לאחריה, מיל גרסיאס מירי, כלומר תגובה חקטית או זיהוי כחקטי מיד גורר אחריו תגובות נוספות בחקטיה. החקטיה המופיעה בפייסבוק מסמנת אותו כאתר תקשורת חתרני שבו יש מקום קיום ללשונות שונות להתקיים במקביל בצורה שוויונית וגלויה, ואלה הן רק דוגמאות אחדות.
המישור הבא הוא המישור האוניברסיטאי. סוגיה זו דורשת מחקר רפלקסיבי רחב ומרובד יותר מזה שאציג כאן בזמן המוקצב לי, אך יש לציין כי פעילותם של המרכזים האוניברסיטאיים לחקר הלדינו, אשר בצעד אמיץ נטלו את החסות על שפת החקטיה, עודדה את המחקר והעניקה מטריה אקדמית לפעילויות אוניברסיטאיות ופעילויות חוץ אקדמיות שעוררו את הקהל הרחב. הנה לדוגמה ערב שארגן מרכז גאון בבן גוריון, טרדה לוזידה דה חקטיה. אנשי מרוקו הספרדית שכבר הורגלו לדחוק את החקטיה מרשימת הנכסים התרבותיים המגדירים את זהותם, דורבנו כך לבוא ולהזדהות עמה תחת הגג האקדמי שהוא ענק לה. הקהל החקטי יצמא להזדהות זו עם השפה לאחר גלות תרבותית של שנים ארוכות, הצביע ברגליו בכינוסים אוניברסיטאיים אלה נגד הבלעת התרבות ועיבוד הקשר עם המקור התרבותי. כך למשל בכל אחד מן הכינוסים השונים שהתקיימו לרגל צאת ספרי שיצא לאור בהוצאת בן צבי, התמלאו האולמות בקהל החקטיה, קהל שעד כה נפל בין הכיסאות. קהל זה לא הזדהה עם פעילויות של קהילות מרוקו דוברות הערבית וגם לא עם פעילויות הלדינו שקשה היה להם להבין את מלוא המשמעויות שהובעו בהם. השאלה שאבקש לבחון אם כן, היא מדוע דווקא בנקודת זמן זו מתקיימת שיבה לשפת החקטיה, החצנה של השפה בדרכים שונות ולגיטימציה של שימוש מגוון בה. אחת הסיבות תלויה בתהליכים תרבותיים המתקיימים בישראל. אנו עדים לתנועה תרבותית של יוצאי עדות המזרח המבקשים להתקרב למסורותיהם ולהפיץ את תרבותם בשירה, בספרות, בקולנוע ובעולם התוכן התרבותי ככלל. זוהי תרבות שטובעת כעת לפרוץ את השוליים בהם הוסמה. יהודי מרוקו הספרדית שאימצו אסטרטגיות להתאמות בקרב החברה הכללית כבר היו מורגלים שלא להצהיר על שונותם התרבותית במרוקו, וההגעה לישראל הייתה שלב נוסף ברצף של התאמות ואקומודציה לתנאי החיים המשתנים. עם זאת, הסרת האיום של חשיפת העבר המרוקאי המקבל לגיטימציה הולכת וגוברת, יחד עם ההתרחקות מן השלטון הספרדי, אפשרו ליהודי החקטיה לשוב בהדרגה אל לשונם הדחויה. כעת, כאשר החברה המזרחית לא מותירה עוד את סימני הנבדלות בתוך הבית, פורצת גם החקטיה מן הגבול הפרטי השמור אל הפומבי הגלוי ומבקשת לכונן זהות עצמאית באמצעות נכסיה הפולקלוריים. החקטיה כגורם מסמן ומאחד. הנכסים הפולקלוריים החומריים ההולכים ומתקלים מסמנים גם את אובדן התרבות. השימוש בשפת החקטיה היא הדרך הזמינה והאינטימית ביותר העומדת לרשותם של בני הקהילות הללו בניסיון האחרון לשמור על זהותם התרבותית ועל הערכים הטבועים בתרבות זו. ברשתות החברתיות למשל, השימוש בחקטיה, גם אם הוא נעשה זעיר פה זעיר שם, הוא דרך לתקשר ולסמן לאחרים שאתה משלנו בין גורמים אנונימיים רבים המצויים ברשת. מילה המזוהה כחקטית יוצרת באופן מיידי תקשורת אינטימית ומסומנת, מזכירה את העבר המשותף ומנסה בכך לשמור על רצף מתוך חוויית הקרע שנוצר ביחס לזהות זו כתוצאה מן הקולוניאליזם ומן ההגירה ממרוקו. בכך מאשרים את קיומו של זיכרון שניתן לזיהוי ברור, גם אם הוא רסיסי או מסונן. השימוש בחקטיה במדיום זה נעשה אם כן על מנת לאתר את אנשי הקהילה, לסמן את קיומנו ולהנחיח את ייחודה של הקהילה במרחב המאפשר לשפות הבית השונות להתקיים תחת שיח שהוא בו זמנית אנונימי וגלוי. ברשתות החברתיות האדם יכול להיחשף במידות שקיפות שונות. זאת ועוד, המדיום הכתוב מעניק לחקטיה הרשת רשמית יותר ומפחית מן הנמיכות שדובריה מייחסים לה. על כן הכתיבה בחקטיה, שהיא שפה דבורה בעיקרה, מספקת שיח על בסיס חדש שלא היה קיים קודם לכן ולא התאפשר בעשרות השנים האחרונות. ניתן להבחין בפוסטים השונים, ברשומות השונות, כי פתיחה בשיח המסומן כחקטי גוררת החצנה של חקטיה בקרב המגיבים הבאים, כפי שהזכרתי. הפייסבוק אינו ערוץ רשמי של מידע, אלא ערוץ אלטרנטיבי התואם גם את האלטרנטיביות של שפת החקטיה, אשר שימשה כשפה בלתי רשמית. הגורם הבא הוא תנועה מחקרית מגוונת בדיסציפלינות השונות.
תנועה מחקרית שנולדה באוניברסיטאות שונות בארץ ובעולם, ושחוקריה בוחנים אספקטים לשוניים ופסיכולינגוויסטיים, היסטוריים ופולקלוריים של החקטיה ושל עולמם של דובריה. היא תופעה משקפת גם שימוש נרחב יותר וחזרה אל המקור הלשוני כסמן של תרבות המצויה בסכנת הכחדה ויש לתעדה. יש לזכור כי התארגנות פומבית של יהודי מרוקו הספרדית כאן בישראל התרחשה לאחרונה בשנת 90-91 בניהולה של קבוצת מבט, סוגיה שדן בה עמיתי ההיסטוריון אביעד מורנו. קבוצה זו שמה לה למטרה לאחד את בני הקהילות הללו ולתת ביטוי לשפת החקטיה. מזה כ-25 שנה לא קמה התארגנות נוספת של בני הקהילות, והפעילות המסוימת מאוד התקיימה בשנים האחרונות רק בהקשר אוניברסיטאי. גורם חשוב נוסף להתחיותה של החקטיה בארץ היא הגירתם של קבוצות יהודים הולכות וגדלות מוונצואלה. שם החקטיה השתמרה כאמור בצורה דומיננטית יותר כפרקטיקה שנועדה לשמירה על היהדות וכאסטרטגיה של בידול חברתי. יהודי וונצואלה ממריצים את חבריהם להתכנס. כך קרה במפגשי אנשים ובמפגשים קולקטיביים רחבים אחרים. מאגרים אלה עושים שימוש תדיר בחקטיה ברשתות החברתיות באופן מודגש. יהודי ונצואלה שזה מקרוב באו אינם מודעים עדיין למערך הפוליטיקה של הזהויות וטרם נחשפו במלוא העוצמה לדיכוטומיה המשסעת של מזרחים מול אשכנזים במציאות הישראלית שבה דוברי החקטיה יכלו במידה מסוימת שלא להיות מסומנים ובכך להימנע מלספוג באופן גורף את הקושי הכרוך בזיהוי כמזרחי במציאות הישראלית. ניסיון לשמור על הערכים התרבותיים בנקודת זמן אחרונה. זהו הניסיון לשמר את החקטיה כייצוג תרבותי, כמי שמכילה את המולטי תרבותיות, את ההומור ואת הרוח הגמישה של יהודי מרוקו הספרדית מצד אחד, ואת הרוח המסורתית המכילה את המקורות העבריים מצד שני. שפה זו היא אחד הנכסים הפולקלוריים שיכולים להציל את התרבות הייחודית הזו מהיכחדות. החקטיה הופכת לנכס תרבותי כמו נכסי התרבות החומרית שנשתמרו, תשמישי הקדושה, סמלת הנוטש דה פניוס, שגם היא אחד הנכסים החשובים והאחרונים של יהודי מרוקו, ומהווה מקור להזדהות עם הזהות בטקס המעבר מרווקות לנישואין. טקס המסמן גם את הנישואין עם מסורת זו העומדת בפני אובדן. נכסים אלה יוצרים תחושה עמוקה של שייכות. אחת הראיות המעניינות היא שהשמירה על תרבות עשירה זו עשויה לשרוד בדרכים יצירתיות גם אם החומר עובד. כך למשל יהודי קהילות צפון מרוקו אשר באנדלוסיה משמרים כעת את זיכרון קיומה של הסמלה ביציקת עוגיות בדמותה של הסמלה, פריט שכבר הולך ומתקלה בקרב המשפחות השומרות אותה. הניסיון לשוב אל החקטיה אם כן הוא ניסיון להיאחז בערכים החברתיים תרבותיים שאפיינו את רוח מקומות ההגירה וכאמצעי לקבעם גם עבור הדורות הבאים בטרם יובדו. זהו ניסיון לשמור על ההביטוס יקר הערך מנקודת מבט אמית, גם אם לא הביטוס דומיננטי במציאות אליה היגרו. השמירה על ההון התרבותי במושגיו של בורדיה היא המחויבות לשמור על הסדר הנכון והנורמות הקפדניות והמבוררות שנשמרו במשך מאות שנים בידי קהילות אלה. חוקר הלשון אהרון ממן למשל מציין כי מסורת ההגייה של מגורשי ספרד נשמרה בצורה הזכה ביותר בקרב יהודי תטואן. זאת ועוד, ההבנה כי המולדת התחליפית לא יצרה תחושת בית דומה לעולמם שנעזב, מולידה רצון לשוב אל תחושת הבית בדרכים שונות, ובהם גם החזרה לשפת הבית הדחויה. אין זו רק התרפקות על העבר, אלא להפך, היצירה החקטית העכשווית לא רק מתארת את העבר שהיה במרוקו כפי שמציג סולי לוי גם בספרו יחס רע, אלא היא כוללת עיבוד יצירות קלאסיות של האחים גרים באופן הומוריסטי, כאן כיפה אדומה בחקטיה, משלי לפונטן, מערכונים הנשענים על סיטואציות מחיי היום יום העכשוויים, בהומור עצמי שנון וחד. זהו ניסיון אמיץ של בודדים אשר חושפים עצמם כדוברים של החקטיה, והזוכים למשובים נלהבים וכנים של הקהל הנוכח בהם. החקטיה המוגדרת בפיו של מורי פרופסור יעקב בן תולילה כשפה שמתה מצחוק אינה מהות המוטלת ללא שינוי כפי שמציין גם סטיוארט הול לגבי זהות תרבותית בהקשר קולוניאלי של מחיקה. זהו מקור הבנוי מזיכרון, פנטזיה, נרטיב ומיתוס. אם השלב האחרון בחייה של שפה הוא התקבעותה בביטויים של הומור ופולקלור, הרי השלב הראשון המסתמן הוא יצירה חדשה ומקורית העושה שימוש בהומור.
השלב הבא לו אנו מצפים בהתחיותה של שפה זו הוא יצירה מקורית בשפת החקטיה שאינה מבוססת על הומור, וכבר נרמז לי כי יש פרויקט כזה בהכנה. אין ברצוני לומר לסיכום כי החקטיה בשלב זה היא שפה השגורה בפיהם של בני קהילות אלה, וכי הם עושים בה שימוש תדיר ומשוחרר. החזרה לחקטיה היא חזרה מהוססת ומגששת, ואולי אף מומצאת ומלאכותית במידה מסוימת. יהודי מרוקו הספרדית מסירים בקושי רב את המעטה הספרדי הקסטליאני, אך כיום יותר מאשר בעבר אנו עדים לכך שיהודי קהילות אלה מאפשרים לשפתם לחדור מבעד לחרקים ולסדוק את הזהות החיקויית שהתקיימה בתקופה נתונה במרוקו. הרצון לחזור למקור האמיתי שישקף את מלוא נימות הזהות והתרבות בא לידי ביטוי בשירו של המשורר מואיז בן הרוש בן טטואן שמכבד אותנו כאן, ונקרא קטע קצר משירו מולדת. רציתי שהשפה העברית תהיה מולדתי, אך היא לא החזירה לי אהבה, חום. רציתי שהספרדית תהיה מולדתי, אך היא לא נתמסרה. ביקשתי מן הציפורים כיוון והם דיברו איתי על עננים. דיברתי עם סבי על מרוקו והם דיברו איתי על ספרד. הנפילה בין הזהויות ובין השפות, תחושת הגעגוע לשפה האחרת, למולדת שאינה מזוהה ואינה מגודרת בסטריאוטיפים הישראלים, משתקפות היטב בשירו זה של בן הרוש, החושף גם את ההשתקה, את המידור ואת העלמה של מרוקו ברצף מרכיבי הזהות ההיברידית של יהודי מרוקו הספרדית. בטוחני כי כעת, לאחר שניתן להוריד את המסכה החיקויית, שהרי בכל זאת תופחת שפה אחרת בפה עד פיקוח הניחיים, כפי ששורר ארז ביטון, התווסף גוון נכבד לריבוי הגוונים המבקשים לצבוע את מפת התרבות הישראלית הלבנה והאחידה. תודה.